חברים, היום אנחנו בסרטון חדש, ובסרטון של היום אנחנו הולכים לעשות תחרות סקינים, אני וחבר שלי, מיכאל. ומי שלא יודע איך זה בעצם הולך, מי שצריך לשים סקין, לא יודע, של דמות כלשהי, שהמטרה שלו, נגיד להם, למיכאל אין את הסקין הזה, נקודה שלי. אם יש לו את הסקין הזה, נקודה שלו. אוקיי? הבנתם? יאללה. מיכאל, תתחיל. סע. אני שם את הסקין הזה. בוא נראה, יש לי דינמייק, בוא נראה. איפה הוא? רגע. דינמייק. האם יש לך את הסקין הזה? רגע, אני מחפש את דינמייק. בוא נראה. וכן, יש לי את הסקין הזה. מגניב. יאללה, תורי. סע. האם יש לך את הסקין? רגע. זה. אין לי את הדמות הזאת. רגע. האם יש לך את הסקין הזה? בוא נראה. נראה לי דווקא היה לי. בוא נראה. טוב, מחפשים את הדמות הזאת. וילו. יש לי בכלל אותה. לא יודע, אולי יצא לי סקין ערבי. לא, אין לי את הדמות. יצא לי את הסקין הזה על הדמות, אבל היא סגורה אצלי. אז רגע. משהו אחר. ניקח. יש לך את הסקין הזה או זה? בוא נבדוק. בדיקה. אני מחפש שנייה. לא, אין לי את הסקין הזה. 2-0. יאללה, עכשיו אתה בוחר. סע. טוב. אני יודע איזה סקין לא אמור להיות לך, כי זה סקין די נדיר. רגע, עד יש כמה לך אתה את רוצה? הסקין הזה? אומייגאד. לא, אין לי את זה.
אוקיי חברים, היה לו תקלה, אז הוא לא יכול להמשיך לדבר איתנו, אז נמשיך ככה פשוט. שנייה רגע. טוב חברים, הסתבר שהוא לא יכל בסוף להמשיך, אז 3-2 אני מנצח את הסרטון, ואולי מחר נעשה חלק 2. מקווה שנהנתם, אל תשכחו לשים סאב ולייק, ויאללה ביי.